אתה יכול להקליט. מה אני הכי אוהב בתחרויות דריפטינג? אותי, מה זאת אומרת? תראה את יואב, תראה את הריצה הראשונה. אותך ביום לפני. שים לב דורון, זה היה לנו בחולון, מה שאני הכי אוהב, אני אזכיר לך, סינדרלות, והיו לנו סינדרלות. זוכר את אריה זילברמן? בינתיים אני רואה פה את יואב, עושה ריצה מאוד מרשימה, נוגע בנקודות ההשקה. חבר'ה, רן מדהים ליואב, אפשר מחיאות כפיים לבן ו-M4. ריצה מדויקת, הוא מבין את הדווי, הוא מבין את המסלול. עכשיו תבין כמה לחץ יש על הראש שלו. הוא יודע שהוא עולה מול המתחרט שסייבה במקום האחרון. כי זה הראשון נגד האחרון, השני נגד הלפני האחרון, זה המצ'אפ. הוא יודע שאם הוא עושה בו טעות, מי שתיתן לו בראש זה זאת שסיימה האחרונה. לא נעים. לחץ, בדיוק. ועדיין, שמינית, סליחה. כן, כי היו כאלה שלא נכנסו, שהודחו במקצה הגמר, במקצה דירוג. עזוב את הלחץ שלו, תחשוב איזה לחץ לשלח. אני במקומה לא הייתי לחץ, אני במקומה הייתי בא, נותן את הרן שלי, נהנה ממנו, עושה את הכי טוב, יש פה קהל מדהים, מפרגן לקהל, ובואו ניתן לה את כל הכבוד עכשיו. מחיאות כפיים חבר'ה למרי בריצת הסולו ספוק שלה. עם האינפיניטי. אני רואה שהיא נוגעת בנקודות ההשקה, היא באה בזוויות די אגרסיביות מולנו, תראה בועז, תראה את מרי, זה לא פשוט לקרוא בזוויות. היא עשתה רן, זה היה רן נקי וטוב. אפילו שראיתי שהתיישרה פעמיים, נכון שלהם? פעם אחת אני ראיתי אותה מתיישרת, וההתיישרות הזאת, גם זה לא בטח ישר מול העיניים שלך, השופטים רואים, אתה חייב להיות על הצד, אחי, על הצד. חבר'ה, שימו לב, אסור להתיישר בריצות הדריפטים, התיישרות זו הורדת נקודות, אסור להתיישר. כבר נבין את הליכוד ונבין מי מהם ניצח מקידת הליכוד הגבוה יותר ונמשיך הלאה. חבר'ה, המנצח בקרב הזה זה יועד עם הבם ו-M4. מחיאות כפיים למרי ויועד, יועד משיך קדימה. אז תודה רבה למרי, ומה קורה, תגיד, מה קורה אם שניהם עושים את אותו ביצוע? הם עולים ל-One More Time. יפה מאוד, ומה קורה אם ב-One More Time הם עושים את אותו ביצוע? הם עולים עוד פעם ל-One More Time. כמה One More Time שרק אפשר, זה מה שהם יעשו. ואנחנו עם המקצה הבא. חבר'ה, לא לעמוד מולי! חבר'ה, הבא בתור נפתלו עם הבנג'ר, M140. זה משהו פחות סוס. אוקיי, הריצה הזו לא הייתה טובה, הוא איבד את האוטו. מה הבעיה? הבעיה היא כשאתה נכנס לטעות, ואז אתה מנסה לתקן את הטעות, ויש לך, אין לך זמן. אתה לא לתקן את הטעות. אז הוא שוב יגיע לך האור, ואז עובר למצב חרבו-דרבו, ובמצב חרבו-דרבו אתה מאבד הנכונות. אבל גם זה קורה, וזה בסדר. לא נורא, לא נורא. יש עליהם המון לחץ, זה לא חסר. זה לא נגמר, יכול להיות שהמתחרה הבא שיעלה, גם הוא ייתן ספין, ואז נלך ל-One More Time. ליד ממן עם הניסן 370 ג'ט. טווין טורבו, יותר מ-500 כוח. שמע, בלי לפתוח ליד שום דבר, אבל ראינו אותו כאן באימון, עושה איזה ספין וזוכר, הוא די נאבק במכונית של הדורון, הוא די נאבק במכונית, אז כן, בניסן הזאת, וזה היה כאן, בעיקר שהוא שינה כיוון וחזר לכיוון הקהל, כאן זה ברח לו טיפה, בוא נראה. אתה יודע למה? כי ניסן 370 ומי שהוא טיפות טווין טורבו, זה הספק מאוד מאוד גבוה, זה טווין טורבו. חזק מאוד. אני לא יודע כמה יש על הגלגל, אולי אתה יודע כמה יש על הגלגל. 500, יפה, יפה. תעשה סטופ, תעבור לך. איזה עיצוב עם התאורה למטה, איזה יפה. כן, מותר גם כמה בברק כדי לאשר את האוטו. חולים די כבדה ולא פשוט לנהיגה. אפשר לחשוב כפיים לה 370 תהיה מטורפת הזאת. כן,
אז הוא מנצח, עשה את שלו, בלי, אתה יודע, יכול לעלות, לתת איזי, בלי לחץ, בלי טעויות, בלי כלום, כי המתחרה שלו עשה ספין, אבל הוא נתן שואו, נתן הצגה יפה מאוד, כל הכבוד. חבר'ה, אפשר קצת מחיאות כפיים ליד ממן על הריצה המדהימה הזו? התחברת לכל התאורה בגחון שם למטה, לא, אני חושב שזה מדהים לשואו. ככה נראית ניידת שמפחידה מלמטה. הבא בתור רוב קוויטו עם ה-BMW 36, נער הפלא. הילד הזה בן כמעט 17. אנחנו נותנים לו עד האחרון. על BMW 36, הוא תיקן אותי מקודם, זה מנוע M54, 3 ליטר, 250 כפות חוץ, גיר ידני זבל 5 הילוכים, מכונית דריפטים מדהימה למתחילים, גם לא למתחילים, מכונית שתקווה בשנות ה-90, אבל אני רואה שהוא חוזר לקו, קרה משהו? היה פה חילוף בתור ובמקום רום שיעלה תכף אנחנו נראה את בר פרץ עם ה-BMW M4 סטייט 2. דיברת איתו? דיברת עם בר? מה הוא בא לעשות היום? הוא בא להתחרות או שהוא בא להתחרה? לא יצא לי לדבר איתו לעומק, אבל נראה שהוא משתפר מהאירוע הקודם והוא יעלה נגד אשר, ואשר הוא ניוקאמר, אשר זו הופעת בכורה שלו. הוא מגיע מפיטסטופ, מסופר ג'יפ רחובות עם הצוות של סופר ג'יפ. יריב קלר לא הגיע, אבל הבן שלו רובי נמצא כאן כאחד מאנשי הצוות, שבר לא ייקח אותו בקלות, שלא יזלזל בו, למרות שהוא בהופעת בכורה. שמעת? אתה שמעת? שמעתי, אתה שמעת? כן, כי לפי הדירוג, אשר מדורג במקום השלישי, ובר פרץ רק במקום השישי. אתה זוכר, זה אחד מלמטה נגד אחד מלמטה. נכון, אבל זה לא אומר כלום, חכה, לא אומר כלום. היתרון שיש כאן לבר במידה מסוימת זה הניסיון שלו. וכאן הוא צריך לשים את הליצנות בצד. לא, אין ליצנות, פשוט האור הזה חזק, כבד מאוד, הרבה יותר קשה להשתלט עליו מסדרה 2. אז אנחנו מעריכים אותו עוד יותר. לגמרי. תקליט. בהצלחה לבר פרץ, BMW M4 סטייט 2 שופרה לדבי. כאן בראש ברבי. איזה פילים. כל הכוח והמומנט שהמכונה המדהימה הזו יודעת לייצר באופן מרוסן. זה יפה של חבר'ה. מחיאות כפיים לבר פרץ. טוב, אני לא שופט של דריפטינג, אבל היו לו כאן שתי טעויות. טעות אחת, הוא פספס את הקופסה פה בצד שמאל מול הקהל בצד ימין. הקהל יכול לראות את זה בצד ימין. זה היה נראה טוב, היה פה שני במאמי שהיה פה גם קצת גז ברקס. היה גם גז אבל ברקס. זה פסטיבל, זה לא מה שהיה באירוע שעבר. אם אתה לא שובר את הקצב שלך, סבבה. השופטים אוהבים לראות מכונית שזזה באותו קצב חלק. לא גז ברקס, ולכן בר צריך לראות באמת מה יהיה הציון שלו עוד מעט. למרות שאנחנו לא יודעים את הציון, אנחנו עוד מקבלים מי ניצח. אנחנו מקבלים דיווח ישירות פה מהמגדל. הנה הבא בתורה של פרקוב עם ה-240, E58. הופעת בכורה גם למכונית הזאת. אני הייתי במקרה בסדנה של סופר ג'יפ, באתי לקחת משם איזה סופר ג'יפ, ופתאום אני מגלה את המכונית הזאת, והם ניגשו אליי, אתה יודע שאנחנו בדריפטינג? גדול. זה נהיה גרנד מגניב להיות בדריפטינג. ברור. אז הם מתרגשים, ולסיים פה שלישי בקווליפיינג, אחי, זה כבוד גדול. לגמרי, וגם יש לנו פה קרב של B58, 240 ו-F58, זה אמיתי. בוא נראה מי ינצח. נכנס לאף ולאינישיישן, עבר בתוך הקופסה, בסדר, אתה רואה קצב אחיד, בוא נראה שינוי כיוון, יפה! גישה יפה לאשר. שמע, אנחנו בקטגוריית סטוק, אוקיי? תראה, הרן הזה של אשר לא יפה כמו הרנים שראינו באימונים, אבל הרבה מחיאות כפיים לאשר פרקוב. זה קרב מעניין. קרב מאוד מעניין. אני חושב שאשר בא מאוד אגרסיבי, מאוד מחויב אל הביצוע שלו. הבעיה הגדולה בהתחלה הייתה שהאינישיישן, הוא נכנס לאט.
בוא, בן אדם, יש לך פה איזה 50-60 מטר, תן גז, תצבור מהירות, תיכנס לביצוע, כשאתה מהיר, יש להם בעיה. אבל שניהם נכנסו לאט. זה בעיה, זה לא יתרון. נתנו לך פה, מהרגע שאתה מזנק, מהמטריה, שמשייה או הטבר, הכתום הזה, עד לקו הזינוק, יש לך 50-60 מטר, זה לא כמו בתחרויות של איתי שדה. יש תוצאה? יש לנו מנצח מר פרץ, חבר'ה, עם 4. ורואה שלא משנה מי... סינדרלה. בדיוק, לא משנה הדירוג, על הקו, בתחרות עצמה, הכל משתנה. סינדרלה, אבל כבוד לאשר ולצוות הופעת בכורה יפה מאוד, קודם כל נכנס אל הטופ 8. כמה היו פה בכלל, שלו? כמה היו פה בכלל? כל קטגוריות הסולו 37 נהגים, והסולו סטנדרט קטגוריה 14. אז 14 בסולו סטנדרט נשארו 8, 37 נהגים בסך הכל, 36 נהגים בסך הכל, ונשארו 16, 8 בסטנדרט, או שקראת לזה סטוק, ועוד 8 בפרו, אז שמע, סטוק זה סטנדרט, סטוק פרו, סטוק פרו. טוב, אז יש לנו סינדרלה אחד כבר בדמותו של בר, שאומנם דורג שישי וניצח במקצה שלו בראש בראש את זה שבדורג שלישי, והוא ממשיך על השלב הבא. 8 משתתפים בקטגוריה הזאת, אחרי שנראה את כל 4 הקרבות ראש בראש האלה, נשאר עם 4 מכוניות, הפיינל 4. אחרי שאנחנו נעלה אותם לחצי גמר, יהיו לנו 2 מנצחים ו2 מפסידים. 2 המפסידים יתמודדו על המקום השלישי, מה שנקרא בעולם הדריפטינג גמר קטן על המקום השלישי, ואז יהיה את הגמר הגדול על המקום הראשון, כשהמפסיד